אנחנו נפתור שאלה עכשיו, מתוך בגרות 582, זה קיץ 2018, מועד ב', שאלה 2, שאלה שעוסקת בוקטור הגיאומטרי. אז בטבע, איך שקוראים לה, את השמות, הקישור השאלה נמצא למטה, אז אתם יכולים לצפות בזה. הנקודה L, זה טבע, בסדר? הנקודה L היא אמצע המקצוע B, B tag. L זה אמצע. הנקודה G היא מפגש האלכסונים של הפאה הזו, העליונה. A tag, B tag, C tag, D tag. G זה נקודת מפגש האלכסונים. הנקודה K היא אמצע LG, ראה ציור. נסמן AD ב-U, AD זה U. רגע, AB זה V, AB ככה, זה V ו-AA tag, כלומר זה W. אוקיי, הבא באמצעות U, V ו-W את DK, את הוקטור DK. טוב, לבטא וקטור זה לא מסובך, בוחרים מסלול ומגיעים ליעד. מ-D אני צריך להגיע ל-K, אז לאט לאט, אז בואו נרשום, נחפש לנו מסלול. בהתחלה באופן גס, ואז נרד לפרטים לאט לאט. DK, בואו נראה איך מגיעים אליו. נלך לפה, מינוס U, נכון? ועוד V, שווה מינוס U, ועוד V, ואז אני עולה לפה, אז זה BL. אז בואו נראה BL רגע. BL אני כבר יכול לכתוב את זה, אני אסביר לכם למה. A, A tag זו תיבה, זה W, אז גם B, B tag, בעצם כל הגבעים של התיבה, כולם W, כי כולם אותו גודל והם מקבילים זה לזה. כולם פונים לאותו כיוון ואותו גודל. אז זה W, גם זה W. אמרו ש-L זה אמצע של B, B tag, אז זה שווה לחצי W. ואנחנו עם הכיוון, אז ועוד, ועוד חצי W. צריך להגיע ל-K. K זה אמצע של LG, אז אני צריך להגיע לחצי LG. ועוד חצי מ-LG. עוד פעם, הגענו לפה, אני צריך להגיע ל-K. חצי LG זה LK. אז בואו נבטא את LG. גם פה, יוצאים מסלול ומגיעים ל-G. לא משנה איך תלכו, אין חשיבות. נלך ככה נניח, ונלך ביטאג ג'י. אז אני הולך לאל ביטאג, שזה, אנחנו כבר יודעים, שזה חצי W, וגם זה חצי W, נכון? כי זה האמצע. אז כבר אני יכול לרשום חצי W, ואני צריך להגיע מביטאג לג'י. אני אוציא רגע, אז אני ארשום רגע, ביטאג ג'י. אני אוציא רגע את הבסיס העליון. שנראה את זה יותר טוב. זה B-Tag, A-Tag, D-Tag ו-C-Tag. זה, אלה האלכסונים, ו-G זה מפגש האלכסונים. אנחנו צריכים את B-Tag G, B-Tag G. B-Tag G הוא חצי מהאלכסון B-Tag, D-Tag. עוד פעם, זה חצי מהאלכסון הזה. אז בואו נבטא את האלכסון הזה, ואז נעשה חצי ממנו. אז B tag D tag שווה. איך נלך? B tag D tag, אז נלך B tag C. זה U. הצלע הזו מקבילה לזו. אז הוקטור הזה גם U. אותו כיוון ואותו גודל. אז זה גם U. זו וזו מקבילות זו לזו. וגם אותו גודל, כי זה מלבן. ולכן זה גם U. אותו הסבר לזה. C-Tag, D-Tag. זה AB. זה V. אז גם זה V. כלומר, A-Tag, B-Tag, זה גם V. וגם D-Tag, אם לא רשמתי פה, D-Tag, C-Tag, זה גם V. פה. אז עוד פעם, איך הלכנו? B-Tag, D-Tag, הלכנו. U. מינוס V, זה B-Tag, D-Tag. אני חוזר לפה. B-Tag G הוא חצי B-Tag G, הנה זה.
הוא חצי מביטג דיטג. ביטג דיטג זה זה, אז אני אציב LG, שימו לב, זה הכל כאילו ביטויי ביניים כאלה. חצי W ועוד חצי ביטג דיטג, חצי זה. אני אפתח סוגריים וקיבלנו שבעצם LG שווה חצי W ועוד חצי U מינוס חצי V. זה LG. בואו נחזור מה אנחנו מחפשים בכלל. אנחנו רוצים לבטא את DK ולכן אנחנו צריכים את LG. קיבלנו את LG. אבל פה כתוב חצי מ-LG, אז זה בעצם DK שווה מינוס U פלוס V פלוס חצי W ועוד חצי מ-LG, חצי מזה. סוגריים, חצי W, חצי U מינוס חצי V. נפתח סוגריים ונחבר את מי שצריך לחבר. זה מינוס U פלוס V פלוס חצי W, נפתח סוגריים, חצי כפול חצי זה רבע, נכון? אז כל אחד מפה בסוף זה יהיה רבע, אז יש לנו ועוד רבע W ועוד רבע U, חצי חצי מינוס חצי כפול חצי מינוס רבע V. עכשיו נשאר לכנס איברים, יש לי מינוס U ויש לי ועוד רבע U, זה מינוס אחד וזה רבע, אז זה מינוס שלושה רבעים U. V ומינוס רבע B, זה אחד וזה מינוס רבע, אז ביחד זה שלושה רבעים V. וה-W, בואו נראה מה יש לנו, חצי ורבע, חצי ועוד רבע זה שלושה רבעים, ועוד שלושה רבעים W. וקיבלנו את הנקודות על הסעיף הזה, ביקשו שנבטא את DK. בואו נלך לסעיף הבא. הוכח שהנקודה K נמצאת על האלכסון D-tag, לא, D-B-tag. D-B-tag. אם אני מעביר את האלכסון פה, אני לא צריך להעביר, אבל אולי נעשה קו מקווקו. ככה. הוכח שהנקודה K נמצאת על D-B-tag, על האלכסון D-B-tag. עכשיו, מה שאנחנו מראים עכשיו, מה שאני אראה עכשיו, אנחנו נעשה את זה כמעט בכל הפעמים. כדי להראות שנקודה נמצאת על ישר, אנחנו בעצם נראה, אתם רואים, אני אבטא את DK, אני אבטא את D-B-tag, אני אראה שיש ביניהם קשר ליניארי, קומבינציה ליניארית. מה זאת אומרת קשר ליניארי? ש-DK מתקבל על ידי מכפלה, מספר, כפול הוקטור D-B-tag. עוד פעם, אני הולך להראות ש-DK הוא, יש לו קשר ליניארית, קומבינציה ליניארית עם D-B-tag. כלומר, מספר כפול D-B-tag מתקבל לנו DK. מה זה אומר שיש קשר ליניארי בין שני וקטורים? שהם נמצאים על אותו ישר או על ישרים מקבילים. נמצאים על אותו ישר או על ישרים במקבילים. אם אני אראה שיש קשר ליניארי בין DK ל-DB-tag, מה אנחנו נוכל לדעת בוודאות? שהם על אותו ישר ולא מקבילים זה לזה. למה? כי שניהם נמצאים, מתחילים מנקודה D. שניהם עוברים דרך הנקודה D, אז הם לא יכולים להיות מקביל. מקבילים עוברים לאותה נקודה. אז המטרה שלנו זה להראות שיש ביניהם קשר ליניארי. ואם יש קשר ליניארי, DK נמצא על אותו ישר ש-DB-tag נמצא. ולכן K תימצא על DB-tag. כל ההקדמה הזו לקראת מה אני הולך לעשות. אז DK יש לנו את הוקטור הזה, רק מה צריך לבטא את DB-tag? בואו נראה. DB-tag זה לא קשה. DB-tag שווה מינוס U, הולכים נגד הכיוון, ועוד V
ועוד W. את DK יש לי אותו, רק מה, בואו נרשום אותו בצורה אחרת. DK, אני אוציא שלושה רבעים גורם שותף. שלושה רבעים גורם שותף, אני אקבל מינוס U פלוס V פלוס W. מי זה? זה, זה זה, הנה, מינוס U, V, W, מינוס U, V, W, זה DB tag. אז DK שווה שלושה רבעים מ-DB tag. זה אומר שבין DK ל-DB tag יש תלות ליניארית, קשר ליניארי, קומבינציה ליניארית, כל זה מוביל אותנו לאותה מסקנה. מכאן נובע ש-DK נמצא על אותו ישר ש-DB tag נמצא עליו. כלומר, שניהם נמצאים על אותו ישר. אם DK ו-DB tag נמצאים על אותו ישר, זאת אומרת ש-K, שהיא נמצאת על DK, K נמצאת על הישר DB tag. יש קשר ליניארי, אז היא נמצאת על DB tag. זה מה שביקשו. הוכח שנקודה K נמצאת על האלכסון DB tag, והוא מצא את היחס, ביקשו את היחס DK, חלקי DB tag, באורחים. DK חלקי DB tag. אז שימו לב שוקטור מבוטא בצורה כזו, זה אומר שגם האורחים שלהם מתנהגים ככה. שאם DK, הוקטור VK, הוא שלושה רבעים מהוקטור DB tag, אז גם האורך של DK הוא שלושה רבעים מהאורך של DB tag. אז בסדר, זה אורחים, זה היחס בין האורחים. אז אם אני אחלק ב-DB tag, כי זה כבר אורך, אני אקבל ש-DK חלקי DB tag זה שלושה רבעים. נמצא את היחס, היחס הוא שלושה רבעים. המשך הקטע AK חותך את המישור BC, C tag, B tag, בנקודה F. נתייחס לזה כבר. זה לא צריך, אני חושב. אוקיי, זה DK, אני חושב שנצטרך אותו. אז בואו נראה, המשך את קטע AK, אתם רואים? בואו נצייר אותו פה, את זה אפשר להוריד. איזה, אוקיי. המשך הקטע AK, חותך את המישור BC, C tag, B tag, בנקודה F, אוקיי? אני אעביר כרגע, הנה A, A עובר דרך K, ואומרים שהוא נוגע במישור הזה, במישור B, C, C, tag, B, tag, בפאה הזו. תכף אני אראה איפה אני ממקם אותו. נתון ש-AF חותך בנקודה F. AF מקיים SW ועוד V ועוד TW. SU ועוד V ועוד TW. זה מה שהוא מקיים. מצא את S ואת T, בגלל זה חיכיתי עם הנקודה F, והרי כי הנקודה F נמצאת על המקצוע B tag C tag. כלומר, אם אני אמשיך את A, K, אני מגיע לתיבה פה, לפאה הזו, סליחה, ונקודה F נמצאת פה. אמרו לי, והרי שנקודה F נמצאת על B tag C tag. אז מיקמתי אותה שם. עכשיו בואו נתאפס שוב על השאלה. מצא את S ו-T. S ו-T. אוקיי, אני אראה לכם משהו, זה עוד פעם לבטא וקטורים, ועוד פעם להראות תלות ליניארית בין שני וקטורים. יש לי פה את AF, הוא כבר מבוטא. הוא כבר מבוטא. לפני זה ביקשו מאיתנו, יש לנו את AK. AF יש. AK נמצא על AF. אם AK נמצא על AF, יש ביניהם תלות ליניארית. כלומר, AK מתקבל על ידי זה שאני כופל את AF באיזשהו מספר, נקרא לו A כפול AF. עוד פעם, A, K, F על אותו ישר, ולכן AK מתקבל, AK ו-AF יש ביניהם תלות ליניארית, כלומר AK מתקבל על ידי זה שאני כופל את AF בסקלר סלש מספר.
זה מה שמנחה אותי. אז בואו נבטא את AF ביתנו, אולי נבטא את AK. בואו נראה איך נבטא את AK. AK, אני אצא מפה, AD, זה U, ועוד, אני זכרתי שביתנו קודם את DK. אז AD ומ-D ל-K, אז זה AK, AD, DK. אז ועוד DK זה מינוס שלושה רבעים U, ועוד שלושה רבעים V, ועוד שלושה רבעים W. אפשר לחבר זה וזה, יוצא ש-AK הוא שווה ל-1 מינוס 3 רבעים, זה רבע U, פלוס 3 רבעים V, פלוס 3 רבעים W. אז אמרנו ש-AK זה איזה מספר כפול AF. AK זה איזשהו מספר כפול AF. בואו נרשום את זה. את זה אני הולך להעביר לפה. AK זה זה. רבע U פלוס שלושה רבעים V פלוס שלושה רבעים W. זה AK. ואני יודע שהוא שווה ל-A, איזשהו מספר שתכף נמצא אותו, כפול AF. כפול SW ועוד V ועוד TW. רגע, רגע. זה V, TW. כן? AK, כמו שאמרנו קודם, שווה ל-A כפול AF. AF. נפתח סוגריים רגע. פלוס 340 W. שווה ASU ועוד AV ועוד ATW. בואו נעשה סדר לפני שאני עובר לשלב ההסבר הבא. עוד פעם, צריך להראות, עוד פעם, שהראה מצא את S ו-T והראה ש-F זה בסוף. F נמצא את אלביטה קסיטג. מצא את ST. בטטי, היה לי את AF, ביטנו את AK, היות ו-AK נמצא על AF, אמרנו יש ביניהם תלות ליניארית. הדבר הזה. אז כתבתי את AK, ביטאתי אותו, ביטאתי את AF מוכפל ב-A. עכשיו אנחנו יודעים שזה שווה לזה, נכון? AK שווה ל-A כפול AF, זה שווה לזה. איך מטפלים בדבר כזה? זה כבר ההסבר השני. איך מטפלים בדבר כזה? זה נקרא יחידות ההצגה. כדי שזה יהיה שווה לזה, אנחנו צריכים לגרום למקדם של U פה שווה למקדם של U פה. המקדם של V פה צריך שווה להיות שווה למקדם של V פה, במקביל כל הדברים האלה ביחד, כן? וזה, המקדם של W צריך להיות שווה למקדם של W פה. אם אני מסתכל טוב, אני רואה שפה כבר יותר קל להתחיל מזה. תראו, המקדם של זה צריך להיות שווה לזה, אז A שווה שלושה רבעים. המקדם של U פה צריך להיות שווה למקדם של U פה. המקדם של U פה זה רבע. צריך להיות שווה למקדם של U פה, של AS. A זה שלושה רבעים כפול S. נכפול ב-4 או נצמצם, קיבלנו 1 שווה 3S, S שווה שליש. S שווה שליש. ומה אמרנו? המקדם של זה צריך להיות שווה לזה. המקדם של זה זה שלושה רבעים, שווה למקדם של זה, AT. AT זה שלושה רבעים, כפול T, נחלק בשלושה רבעים, T שווה 1. אז T שווה 1. עוד פעם אני חדד את זה, זה נקרא יחידות ההצגה, ברגע שמשווים דבר כזה לדבר כזה, צריך לדאוג שהמקדם של U פה יהיה שווה לזה, המקדם של V פה יהיה שווה לזה, והמקדם של W יהיה שווה לזה. זה מאוד חשוב. אז מצאנו את S ו-T, בסדר? מצאנו את S ו-T.
וביקשו להסביר, לא לבדוק האם, אלא הסבר מדוע נקודה F נמצאת על ביטג סיטג. שימו לב שכל השאלה נשענת על קשר ליניארי בין שני וקטורים. מאוד חשוב, קשר ליניארי בין שני וקטורים. כדי להוכיח שנקודה F נמצאת על ביטג סיטג, עוד פעם, מה אני אעשה? זה כמו שהראינו קודם לדעתי. אני אראה, אני אבטא את הוקטור ביטג F, ואני אראה שהוא איזשהו תלות ליניארית ביטג סיטג. אם ביטג F הוא קומבינציה ליניארית של ביטג סיטג, כלומר כופלים את ביטג סיטג באיזשהו מספר, זה אומר שבי-F, ביטג F נמצא על ביטג C. אם ביטג F נמצא על ביטג C, אז F נמצאת על ביטג C. סיטג, ביטג סיטג. אוקיי, בואו נבטא את ביטג F. איך נעשה את זה? בואו נראה. אפשר ללכת ביטג B זה ואופ עד AF. אז בואו נראה. ביטג F שווה מינוס W ועוד V, הגעתי ל-A, או מינוס V יותר נכון, הגעתי ל-A, A ל-F, AF, יש לנו אותו, יש לנו את AF, נכון זה נתון, זה היה SW, SW, ועוד AF, עוד פעם זה עוד AF, נרשום, זה B-tag, F-tag, B-tag F שווה מינוס W, מינוס V, ועוד AF, AF זה היה בנוי SU, S זה שליש U, ועוד V, ועוד TW, TW זה T זה 1, אז ועוד W. מינוס W ו-W נפל. קיבלנו שביטג F זה מינוס V ועוד V גם נפל, נשלל שליש U. מי זה U? מי זה U? זה, הנה, ביטג C טג, ביטג C טג. מה נובע מזה ש... נשאיר את זה, או לא, אפשר להוריד את זה כבר. שבין ביטג ל-F, ביטג F וביטג C-טג, יש קשר ליניארי, קומבינציה ליניארית. זאת אומרת, שביטג F נמצא על אותו ישר שנמצא ביטג C-טג. הם נמצאים על אותו ישר. אם הם נמצאים על אותו ישר, זאת אומרת ש-F נמצאת על ביטג C-טג. אם נחדד את זה, שביטג F זה שליש מביטג C-טג, זה אומר שהיא נמצאת פה. אם זה היה יותר מאחד, אז היא נמצאת שם, מעבר לסיטג. אם זה היה מינוס, אז היא נמצאת משמאל לביטג, פה, לכיוון הזה. זה להבנה כללית. כן, ביקשו עוד משהו מיד אחרי זה. אז זה הכל קשר ליניארי, שימו לרב כל השאלה, וגם אומרים, מצא את היחס בין ביטג F לביטג סיטג. בין ביטג F לביטג סיטג. אז כמו שאמרנו, אם הוקטור הזה מתקבל על ידי הכפלה של הוקטור הזה בשליש, זה אומר שהאורך של הקטע הזה, ביטג F, הוא שליש מהקטע הזה, ביטג סיטג. אז אם אני אחלק את המשוואה בביטג סיטג, נקבל ביטג F חלקי ביטג סיטג שווה לשליש. וזה היחס המבוקש. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני אודה לכם תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.